שלום, פרשת שופטים עוסקת במינוי שופטים, עוסקת במינוי מלך, עוסקת ביציאה למלחמה, עוסקת במינוי נביא, מי נביא נכון, מי נביא לא נכון, עוסקת בדברים שהם שייכים לעם. מי ממנה מלך? אני, אתה, הוא. עם ממנה מלך. עם בונה מערכת משפט. מי ממנה שופטים ושוטרים בכל שעריך? עם. יש דבר שנקרא עם. אנחנו עם. יש אומות שהם לא עם. למשל, אתה מסתכל על לבנון או על סוריה, הם הורגים אחד את השני הרבה יותר ממה שאנחנו הורגים בהם. רק בשנים האחרונות בסוריה לבד, אומרים 2 מיליון, אף אחד לא סופר אפילו. זה לא עם. אוסף אנשים. לבנון, זה לא עם. אוסף אנשים. הם לא מסוגלים להפיק את הגז שנמצא בחוף הים שלהם, כי הם לא עם. זה דברים שרק עם יכול לעשות, והם לא עושים את זה. כל פרשת שופטים, היא באה לומר, אתם עם. אתם עם. ומי הראשון שגילה שאנחנו עם, אפילו שאנחנו לא ידענו, זה היה פרעה. הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. הוא הראשון שקורא לנו עם. הוא מזהה. אנחנו עם. כן, יש כאלה שמנסים לומר, אנחנו לא עם, אנחנו דת. זה... כך אומרים הערבים באוניברסיטת אל-אזהר, זה החלום שלהם. אם אנחנו דעת, אז אין לנו מה לעשות בארץ ישראל. אבל לקראת הכניסה לארץ, הקדוש ברוך הוא מדגיש לנו, אתם עם, עם אשר בחר בנו מכל העמים, אתם עם, ואתם הכי עם שבעולם. והעם הזה, עם ישראל, הוא איש אחד, הוא לב אחד. ככל שאנחנו יותר עם, יותר איש אחד ולב אחד, יותר השראת שכינה. כך היה במעמד הר סיני, כך היה בחנוכת המקדש בזמן שלמה המלך. היינו כאיש אחד, היינו כאיש אחד, שרתה שכינה. יהיה רצון שנזכה באמת להיות עם, עם אחד, איש אחד, לב אחד. ממילא השראת שכינה תחולנו ביתר שאת וביתר עוז. אמן ואמן.